ויש דעת לצערי הרב של אלימות, של טרור, של ג'יהאד, זאת הדעת שמנסור עבאס מייצג, אין לי שום קשר אליה, גם אם לשתי הדתות האלה קוראים דת, זה ממש לא אותו הדבר. ושוב אני אומר, אני מחכה ליום שערביי ישראל יבחרו הנהגה אחרת, ואני מכיר לא מעט מהם שחושבים אחרת, אבל העובדה היא שחצי מיליון ערביי ישראל הולכים לקלפי כל פעם, ומצביעים לרשימה המשותפת. והרשימה המשותפת ומנסור עבאס אותו דבר מהבחינה הזאת, עד אתמול הוא הלך איתם ביחד, הם לא שותפים לגיטימיים, עד שהם לא יקבלו את היהדות של המדינה ויזנחו את התמיכה באויבים שלנו ובטרור.